עכשיו אני אסביר. אלי, אם כן, את רוצה, מעבירה את זה דרכי. את אומרת, הוא חושב, ואז אנחנו אינטראקציה. לא, בסדר, בסדר. יש את הסיסטמטיה. מה שאני מנסה לומר, אתה שומע? אתה, יש לך בחור, אתה הבאת חבר פיקח. הוא לא אוהב את ההגדרות. הוא רוצה את החופש, את ההנאה. אני בעדו, זה מה שאני מנסה להסביר. אני מנסה להסביר שכשאתה גונבים לך את התעודת זהות, אל תהיה בחוויה, אין לי תעודת זהות. כי בחושים שלך, אין לי תעודת זהות. בשכל שלך, אם אין לך תעודת זהות, זה גרוע מאוד. אבל אני אומר שאם אתה תבדוק מאיפה הגיעה המחשבה הזאת שאומרת, אין לי תעודת זהות, אתה תגלה את מה שהוא אומר. אתה תגלה את זה בעוצמה יותר גדולה אפילו. מה זאת אומרת? אתה תגלה שהמחשבה שאומרת, אין לי תעודת זהות, ואם הוא גנב לי אותה, היא מגיעה מתוך אמונה בתפיסה כלשהי שאומרת יש או אין. ואני רוצה שאל תגיד יש או אין, שתהיה במקום של הלא יודע, במקום של הלא חושב על זה בכלל, מה שהוא ניסה לומר. אתה מבין? עכשיו, מה אני מוסיף על מה שהוא אומר? אני מוסיף שהדרך להגיע לזה, איך אתה יכול לחוות את המחשבה? נגיד שגנבו לך תעודת זהות, איך אתה יכול לחוות את המחשבה? זאת שאלה א', שאלה ב', איך אתה יכול לחוות את המחשבה ותוך כדי זה להמשיך לפעול בעולם? זאת גם שאלה. והתשובה לשאלה הזאת... שאלות, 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 שאלות. אני מסביר לך. שתי דרכים. כן, מה אתה אומר? דרך אחת זה לחשוב על משהו אחר, להחליף את המחשבה על משהו אחר. אז אתה חווה צמצום אחר, רגע, על איזה... רגע, אני שאלנו שתי שאלות. נגיד שהוא חווה גנבו לו תעודת זהות. שאלה ראשונה, איך הוא יכול... מופיע, זה מופיע לצלמה, אתה חושב על משהו אחר. אוקיי, רגע, שנייה. רגע, רגע, אבל השאלה השנייה הייתה, איך הוא יכול לתפקד בעניין התעודת זהות, תוך כדי שהוא לא חושב על זה. אני מבין, שאלה מה לעשות אני לא. אז אתה אומר לו, תקבל את זה. בסדר, לא, אז הוא לא מסיד את המחשבה, אז הוא לא מסיד את המחשבה. תראה, בוא נסביר לך משהו. נגיד שיש בן אדם, תראה, אתה החיים שלך טובים יחסית. מה זאת אומרת טובים יחסית? יש לך חצי כוס מלאה, חצי כוס ריקה, בסדר? יש אנשים כמוהו במצב יותר גרוע, שאצלם רוב הכוס ריקה. אין כמעט על מה להסתכל בחיים שזה טוב. עכשיו, מה אני בא לומר? אני בא לומר שאתה אומר לו, תקשיב, אם רע לך פה, תחשוב על משהו אחר. ואם אתה כבר חושב על זה, תקבל את זה. אוקיי? עכשיו, אבל יש פה בעיה. הבעיה היא שמבחינה מהותית, כל דבר שאתה מסתכל עליו, יש בו איזה חיסרון. כל דבר שתגיד, יש משהו שאתה מושלם בו. כל חיסרון. אני מסכים איתך. אין שום חיסרון. רגע, אני מסכים איתך. רגע, שנייה. כל חיסרון, יש יתרון, אני מסכים. אבל שום דבר אינו מושלם באופן מוחלט. אנחנו מסכים על זה. זה מושלם וחיסרון. עוד יותר אתה מסכים. אז אני מסכים איתך. אני מסכים. אז מה זה אומר? אז אנחנו בבעיה חמורה. הוא רוצה להיות. לא רואה שום בעיה בזה. אוקיי, מה זה בעיה ביניך? למה זה לא בעיה ביניך? מה זה בעיה ביניך? יש משהו שאתה חושב שהוא בעיה? שאדם לא פותר דברים. למה זה בעיה? תוך תוכו תוסס. כן, ולמה? בוא ניקח ממך דוגמה. יש משהו שאתה חושב שיש בעיה כלשהי בעולם, בך, משהו? בי? לא בך, בעולם. יש ביניך, אם היית אלוהים, היית משנה משהו? הייתי משנה, כבר הקטע הכלכלי, מצב כלכלי. דוגמה, אתה חושב שהקטע הכלכלי הוא בעייתי? כן. למה הוא בעייתי? כי יש זה יוצר תחרותיות. ומה הבעיה בזה? בעיה בזה שזה גורם לך... ומה הבעיה בזה? שנייה, לא משנה, מה שתענה לי, מה הבעיה בזה? רגע, זה חשוב. אוקיי, אז בוא נחשוב ביחד. כן, אז יש תחרותיות. כן. זה גורם לאנשים לצורח, לגנוב, ולא יודע מה, כל מיני מעשים... ומה הבעיה בזה? שמחים נקים. ומה הבעיה בזה? לא, מה זה טוב, אני לא את ה... למה? אני שואל, לא, תקשיב, אתה אמרת שיש בעיה. תקשיב, זה התחיל ככה. אני אמרתי שהוא יש לו בעיות בחיים, שהוא לא מצליח שום דבר לחוות אותו כמושלם. אתה אמרת, אין בעיות בכלל, מה זה בעיה? מי אמר זה בעיה? גם אם זה לא מושלם זה טוב, בכל יתרון יש חיסרון, אפילו להיות מושלם זה חיסרון, ואין דבר כזה בכלל חיסרון. אני בעדך? מה שאלתי אותך? אני מוכן, זה מה שאני מנסה להסביר לו. אז אתה אומר, שאלתי אותך, האם יש דבר בעייתי ביניך בעולם? אמרת שכן. אז אני עכשיו שואל, למה אתה חושב שיש משהו בעייתי בעולם? בוא נשאר בתפיסה שאומרת, שום דבר לא בעייתי. בעיה אחרת, אהבה. אני חושב שבעיה אוהב מישהי ואני לא עושה טוב, זה בעיה. מה הבעיה בזה? יותר קל, מה? אה? למה הבעיה בזה? כן, מה הבעיה בזה? שאתה רוצה משהו מאוד. כן. וזה פחות מסתדר. אז מה הבעיה בזה? הבעיה היא שאתה רוצה שזה מתחבר. למה? שיהיה נפרד, מה אכפת לך? אתה רוצה להיות עם הבחורה. אבל בכל דבר יש יתרון, נכון? כן, כל דבר יש יתרון, נכון. לא, יש, נו, אז מה הבעיה?
אז איפה אתה? אתה רגיל לזה. אבל אז מה? אבל אמרנו שאין דבר, אתה אמרת קודם, שאין חיסרון. נכון. אני יכול לראות את זה כיתרון אפילו. נכון. אבל אני רוצה לבחור. הוא לא מרגיש ככה. לא, אבל לכן זה כיף לבחור בגישה שאתה בוחר. עוד פעם. אני בחרתי בגישה לראות איזה חיסרון. מותר לי? אני אומר, זה לא שואל מה שאני אומר, אני לא אמרתי כלום, אני שואל. אני עדיין בוחר לבחור את זה כחיסרון. קודם כל, אם אתה בוחר לראות את זה כחיסרון, זאת אומרת שאפשר לראות את זה כחיסרון. עכשיו, דבר נוסף, למה שאתה בן אדם הגיוני, תרצה ליצור לעצמך חסרונות בחיים? הרי אתה מנסה רק כך, החיסרון הזה גורם לך להרגיש טוב. כי זה אתגר, אתה רוצה להשיג את מה שאתה בוחר. רגע, לא, אני לא מדבר. ולמה אתה מחפש אתגר? זה כיף, כל כי זה אדרנלין. ולמה אתה מחפש אדרנלין? כי זה מעניין. ולמה אתה צריך שיהיה לך משהו מעניין? כי זה עושה לי... מה רבה משעמם? שיהיה משעמם, יש גם יתרון. אבל יש גם יתרון, ולא להפעיל את המחשבה. אבל שווים, שבא לי לחשוב. למה? בסדר, אז אפשר גם בלי זה, אבל לא. אפשר גם לישון, נכון? נכון, אז מה הבעיה? לא, אבל אני שאלה, עכשיו נתחיל מההתחלה. יש משהו שאתה חושב שהוא... יש בעיה כלשהי בעולם בעיניך? או שהכל מושלם פרפקט? אם עכשיו אתה אלוהים, אתה משנה משהו. עכשיו נותנים לך, אלוהים אומר, יש לך 24 שעות לתקן את מה שנראה לך שטעון תיקון. אתה משנה כמה דברים, אתה אומר, הכוס הזאת ימינה, עושה כפתור שאתה אוכץ עליו, אתה יכול לעזור לאיזה גיל שאתה רוצה. יפה, דוגמה. למה? זאת אומרת שאתה חושב שזה שאין את זה, זה בעייתי. לא, זה לא בעייתי, זה אותו. אוקיי. אז מה אם זה, אבל למה אנחנו צריכים שיהיה יותר מעניין? שיהיה משעמם, מה הבעיה בזה? עניין, עושה לך יותר, מפעיל לך את הראש, יותר... ולמה אנחנו צריכים להפעיל את הראש? שתחווה דברים, שתרגיש התרגשויות. ולמה צריך לחוות התרגשויות? שיהיה בלי התרגשויות, כמו מת. כי זה מעיד לך את כל החושים. אבל למה צריך את זה? ואם לא יהיה את החושים, אז מה? כי כמו שאלתי, למה צריך אהבה? עושה לך כיף. זה מה שאני שואל, למה צריך אהבה? זה בדיוק מה שאני שואל. כשאתה מואב, אתה מרגיש למה. מה? כשאתה רואה אתה מרגיש למה. לא, אני שואל אותך, אני לא יודע, אני שואל אותך. יש רגע, יש ברגע שאתה מרגיש את זה. אתה לא מרגיש את זה במחשבה, אתה מרגיש את זה ברגע. אתה יודע למה אתה צריך, למה אתה מחפש אהבה? כן. למה? זה עושה לי כיף, זה עושה לי אנרגיה, זה עושה לי... כן, ברור, אבל למה זה עושה לך אנרגיה? כי חסר לך אנרגיה, אם לא היה חסר לא היית מחפש, נכון? אם לא היה חסר לך אנרגיה, היית מחפש אנרגיה באהבה? אני חושב שאין בן אדם שלא חסר לו. אני שואל עליך, מה אתה יודע מאחרים? אני מדבר על עצמי, מיכל, כי אני... אבל למה חסר לך אנרגיה? למה? כי אתה צריך משהו שתמיד חסר לו משהו, להשלים את התמונה. אז תמיד חסר משהו? כן. ומה, וזה בעייתי או לא בעייתי? לא בעייתי. מה? אז אם זה לא בעיה, אז למה לנסות לפתור את זה? אני רוצה להשלים את זה. למה להשלים את זה? תשאר ככה איך שזה. אתה שואל את זה יותר. למה? למה? תגיד, אני טוען שאתה צריך להגיד, תמיד חסר לי משהו ואני אשאר עם זה אחרי זה. זה פחות מאמץ, אתה יודע, זה הרבה יותר קל. אני אגיד משהו אחר, חסר לך משהו, ואתה תשאף ואתה להשיג אותו. למה? למה לא? אתה לוזר, אתה רוצה להיכנע? לא, לוזר זה אם אתה חושב, אם אתה שופט את עצמך כלוזר, אז זה נכון, אבל למה שתגיד שאתה לוזר? תגיד, חסר לי, וככה זה טוב, ואין שום חיסרון, ואין שום בעיה, והכל מושלם, וכל דבר יש יתרון, וזהו. תגיד ככה, אתה לא, אתה תלך אחורה, למה? לא, אתה לא תלך אחורה, אתה תשאר במקום פשוט. אתה לא תתקדם. נכון. וגם אין הזמן תלך אחורה. גם נכון, עד שאתה תמות אפילו. אם אתה לא תאכל, אתה לא תשתה, אתה לא תעשה כלום, אתה תמות. צריכים שאיפות בחיים. למה? ככה זה בחיים. לא, אני יודע שככה זה בחיים, אבל שאלתי למה. תן לי תשובה כל דבר למה. אני קורא לך, אין לך תשובה. אני לא מחפש את התשובות ללמה. אם אני עכשיו אשתגע, לא רוצה. אני יודע, אני מרגיש, ככה גוף שלי מרגיש, לא רוצה שום דבר, למה, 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 למה. אבל אני יכול להגיד לך את התשובה למה. אז אני אסביר לך את התשובה למה. אבל אתה חושב שאתה מסביר את התשובה, אני לא רוצה לשמוע את התשובה. אני מגיע את התשובה בחיים שלי. אז מה התשובה? אתה חושב שאתה יכול להגיד את התשובה? אני מגלה אותה עם הזמן. אתה חושב שאתה יכול להגיד את התשובה. אני חושב שאתה לא יכול להגיד את התשובה, כי אתה, אין לך את הכלים, למה לך יש את הכלים יותר ממני, תתת לי תשובה? אני אמרתי שיש לי את הכלים יותר ממך. אני אמרתי לך את התשובה. רגע, לי יש את הכלים יותר ממך לתת לך את התשובה. אתה יודע למה? למה? שאלת למה. כי אני לא פחדתי אולי להשתגע. אתה אומר, אני לא רוצה את התשובה כי אולי אני אשתגע, וזה יבוא לי כבר בחיים לבד, ואני אמרתי, אני לא סומך על אף אחד שיתן לי את התשובה, ואני לא אכפת לי אם אני אשתגע. אמרתי, אני אשאל למה עד שאני אבין. עכשיו, גם אתה יכול לעשות את זה. אבל אתה אומר שאתה לא רוצה, אז אני התאמצתי, הלכתי, עבדתי, עכשיו אני מבחינת התשובה. עכשיו אתה יכול להגיד היא נכונה, תפקיד היא לא נכונה, אתה יכול להגיד לא בא לי לשמוע אותה. אבל אני מסביר לך למה להשתקל להם, כי אני טוען שאני בדקתי ומצאתי. עכשיו, תבין, זה הכל. עכשיו, מה אני טוען?
למה אני טוען? אני טוען שמה שאתה אומר זה נכון. בכל דבר יש יתרון, וכל בעיה אפשר להגיד שהיא הכי טובה, ואפשר למצוא יתרון בכל דבר בעולם. אלא מה? שבלב, אתה, למרות שאתה מסתכל על חצי הכוס המלאה, אתה גם חווה את חצי הכוס הריקה. וגם שאתה ממש נהנה בחיים, אתה תמיד, בתת מודע שלך, היית רוצה שיהיה יותר טוב, איך שאמרת. תמיד יש לך אינסטינקטיבית כזה, אולי אפשר להוסיף משהו, אולי שם יותר טוב, אולי ככה יותר טוב. זה מנגנון מובנה בבן אדם. עכשיו, ולכן אמרתי קודם, שיש כאלה שכל הכוס שלהם ריקה. למה כל הכוס שלהם ריקה? מה זאת אומרת כל הכוס ריקה? הכוונה היא גם אליה, אבל היא גם רק ריקה. כל דבר בחיים יש בו יתרון, אבל בכל דבר בחיים גם יש חיסרון. עכשיו, השאלה היא, עכשיו, אבל מה לעשות שהבן אדם תמיד רוצה לשפר? עכשיו, השאלה נשאלת היא, זה איך הבן אדם, מה שאני מנסה להסביר, זה איך הבן אדם יכול להגיע למצב שהוא יצליח להכיל בתוכו מבחינה רגשית את זה שתמיד יש לו חיסרון. איך יצליח? עכשיו אני מסביר לך מה הטיעון שלי. הטיעון שלי אומר, שאם בן אדם יבדוק למה אני חושב שיש בזה חיסרון בכל דבר בעולם, כך כל דבר, יש אינסטינקטיבי, בן אדם אומר, יש חיסרון. לא משנה במה תבילו, נמצא לך חיסרון. עכשיו, גם אלוהים לא מרוצה, איך אני יודע? כי גם הוא משנה כל הזמן. הוא אלוהים, הוא משנה. תבין, הוא לא יכול להחליט, בוא נעשה ככה סופי. הוא עושה, מחליט, ואומר, טוב, תוזיז טיפה שמאלה. אם יהיה, אלוהים לא משנה. עכשיו, מה שאני בעצם בא לומר, זה שאם בן אדם יבדוק מאיפה מגיעות המחשבות, מה זאת אומרת מאיפה מגיעות המחשבות? מאיפה מגיעה חוויית החיסרון? הסכמנו שבן אדם תמיד חווה חסר, תמיד רוצה יותר, תמיד זה. עכשיו, בן אדם צריך לבדוק מאיפה זה עצמו מגיע. ואם אתה תבדוק מאיפה זה עצמו מגיע, מה שאני טוען, שזה מגיע מתוך המבנה של התפיסה שלך. המבנה של התפיסה רגיל לקטלג דברים. עכשיו, נכון שיש את כל הספקטרום. גם יש, גם אין וגם באמצע. אני מסכים איתך. אבל יש דבר אחד שהשכל לא יכול לעשות. שהתפיסה לא יכולה לעשות. מה היא לא יכולה לעשות? היא לא יכולה להגיד זה גם רק יש וגם רק אין. זה השכל לא יכול לעשות. זה אנחנו מסכימים? אתה יכול להגיד יש? כן. בוא נגיד. אה? כן, אפשר. אפשר להגיד יש. אפשר להגיד יש. אפשר להגיד לא יש. אתה לא בטוח בדברים, זה יש ואין. לא, אני מסכים. לא, אם אתה אומר, אני לא יודע אם זה יש או אין. אבל אתה לא יכול להיות בטוח שיש ובטוח שאין בו זמנית. אתה לא יכול. אין אפשרות. אתה יכול להגיד, אני לא יודע אם יש או אין. אני לא יודע האם יש, אולי אין. יש מאחוריך סיני, אולי יש, אולי אין. אבל אתה לא יכול ברגע אחד, ברגע באותו נקודה בציר הזמן, להגיד 100% יש מאחורי סיני, 100% אין. אין אפשרות, כי או שיש או שאין. נכון. אז לא, אז אין, זה לא קרה בכלל. אני מסכים איתך. אז אני לא מתווכח איתך. רגע, אני... יש לך עוד מצב שגם יש וגם אז כן יכול להיות. לא, אז יש, אבל אני מסכים איתך. לא, עכשיו חולם ואני חולם. אז בכלל דיברתי איתך. זה בחלום. לא, אתה מדבר איתי בחלום. נכון, אבל עכשיו לא בחלום. אני מסכים איתך, תקשיב, אני מסכים איתך. מה אמרתי? אמרתי כזה דבר. יש לנו את הקצה של היש, יש לנו את הקצה של האין, ויש לנו באמצע, לדוגמה. לומר, אני חולם שיש פה שולחן, זה בעצם לומר, גם יש וגם אין. נכון? מה אתה אומר? אתה אומר לא. אם אני אומר שאני, אם אני נגיד מדמיין פיל, אז גם יש פיל וגם אין פיל. נכון? אם אני מדמיין אותו, ואני מודע לכך שאני מדמיין אותו, אז אני גם חווה את היש וגם חווה את האין. נכון? אבל התודעה לא יכולה לחשוב שרק יש, רק יש ורק אין. אתה לא יכול לחשוב, יש פה פיל שאני עכשיו מחזיק אותו ממשי, לא בחלום, ובו זמנית אין פה שום פיל, שום חלום, שום דבר. אנחנו מסכים. את הקונטרסט, קונטרסט בין השחור ללבן, אתה לא יכול לחבר. אתה יכול להגיד יש אפור, אבל אתה לא יכול להגיד יש רק שחור מוחלט ורק לבן מוחלט בו זמנית. נכון? יפה. עכשיו, אני טוען שיש קשר בין זה שהתודעה לא יכולה להבין דבר ליפוחו, לבין זה שתמיד בן אדם חווה שחסר לו משהו. למה שאני טוען? טיעון. למה? מה הטיעון? הטיעון אומר שבגלל שאתה לא יכול לדמיין דבר ויפוחו, אתה לא יכול לדמיין, אתה יכול לדמיין לשילוב, אבל אתה לא יכול לדמיין 100% שחור, ובו זמנית 100% לבן. לא יכול לדמיין. ולכן,
תמיד אתה לא יכול לחשוב, תמיד חסר לך משהו. כי לא משנה מה שאתה נתפס, אתה בעצם לא יכול לתפוס את ההיפוך. בגלל תמיד אתה חסר, אתה יכול להגיד שלמות. זה מה שאני אומר, יפה. ומה אני ממליץ, מה אני אומר? אני אומר שאם אתה תתבונן מאיפה מגיעות המחשבות, מה זאת אומרת מאיפה מגיעות המחשבות? אני אסביר, אני אסביר מה הכוונה. מאיפה מגיעות המחשבות, הכוונה, תשאל את עצמך, למה אני חושב שזה שחור ולא לבן? למה אני חושב שזה יש וזה אין? תשאל את השאלה הבסיסית ביותר, אז אתה בעצם תבין מה אתה תבין, אתה בעצם תצליח להסתכל על התפיסה עצמה בחוץ. מה זאת אומרת? אתה תבין שבתודעה שלך אתה רואה רק שחור, או רק לבן, או אפור, אבל אתה תצליח לראות את זה עצמו מבחוץ. אתה תצליח להבין שמבחינה מוחלטת יכול להיות שזה רק שחור ורק לבן בו זמנית. אני... שאין דבר כזה שחור ולבן בכלל. שנייה, אני מציע שאתה אומר שגם אני מסתכל עליך, אני מבין שזה התפיסה שלי. כאילו שזה מה שאני רואה, זה מה... אבל איך אתה חווה? שנייה, שנייה, שנייה. זה המצלמה שלי, כאילו, המצלמה שלי גורמת לי לראות, כביכול. זה הכלים שלי. יכול להיות שבכלל יש פה משהו אחר. יש תודעה שלך שמבינה שהמצלמה של העין רואה אותי, נכון? אבל השאלה היא, האם התודעה שלך גם רואה את המקום של ה... אין הבדל בין דבר להיפורו. אני רואה אותך, תקשיב, תסתכל. אני רואה אותך, אוקיי? אני... תודעה, בעין שלי, של התודעה, רואה אותך, אוקיי? אבל אני, כשאני רואה אותך, אני גם רואה את מה שיש לפני אני. את המקום ש... שבו אין הבדל... כן, שלי שהוא גם במקרה שלך. את המקום שיש לפני הכל, שבו אין הבדל בין רואה אותך ללא רואה אותך. עכשיו, כשאני רואה אותך, אני חווה את זה בפרספקטיבה נוספת. זה הכל. כן, זה אני. זה עדיין נמדי. בסדר, אז אני מסביר, אז איך אתה מגיע לזה? אז איך אתה מגיע לזה? על ידי שאתה מתבונן עם עצמך, על דבר שאתה ממש בטוח בו, מי אמר שזה ככה? כי אני בטוח בזה. אבל מי אמר שמה שאני בטוח בו לך? אני לא בטוח בכלום. אמיתי. לא בטוח בכלום. אמיתי. סתם, תקשיב. כשאתה גונבים לך את תעודת זהות. אני יכול להתבייס, אני יכול לקוס, אני יכול זה, אני יכול זה, אבל מה זה משנה? תקשיב. יש בחיים דברים שמשנים לך יותר ודברים שמשנים פחות, נכון? עכשיו, אני אומר שתנסה להתבונן על האחיזות שלך, על הדברים שאתה בטוח בהם. כי אתה בחוויה שלך אומר, זה לא שחור או לבן. או אפור, בסדר? אני רוצה שאתה... מה שאני מנסה לטעון, זה שאת כל הנפרדות הזאת, תסתכל עליהם בחוץ, מהמקום שאין הבדל בכלל בין יש לאין. זה מה שאני אומר. ואיך תגיע לזה? על ידי שתנסה להסתכל מבחוץ. עכשיו, אבל איך תסתכל מבחוץ? מה זה אומר להסתכל מבחוץ? להסתכל מבחוץ זה כוונה, כשאתה רואה משהו ואתה בטוח בו, תנסה לבדוק מאיפה מגיע הביטחון בזה. בכל דבר שאתה בטוח, אתה בטוח שאתה קיים. למה אני בטוח בכך? שתלך. כי זה מה שאני חווה. שאלות. אבל למה אני... נכון? למה אני חווה שאני קיים? אני בגלל התחושות. ומי אמר שהתחושות שלי זה אמת? נכון. אני לא חופר אותן בתוך איזה משהו אחר. לא, מי אמר שהן קיימות בכלל? אולי הן בכלל לא קיימות. נכון? אולי בכלל. זה גם התחושות. מה זה החווה? לא, אולי אין תחושות. אין תחושות. אז מה זה החווה הזה? אולי אין חווה.